אלן, בוקר טוב. יום שישי הגיע, אנחנו נפגשים כמדי שבוע לתקשור של תואר. אנחנו עושים את זה כבר כל שבוע כמעט 5 שנים, לא משנה כמה העולם משתנה ומשתגע בזמן הזה, אנחנו נפגשים כל שבוע, שזה די מדהים בעיניי, שזה כבר כל שבוע, 5 שנים, הזמן עובר ואנחנו ממשיכים. והידיעה גם שזה עוזר לאנשים מאוד מאוד משמחת אותי. אז זהו, אז כמדי שבוע אני אכנס לתקשור ונראה מה תואר יגידו לנו. אני גם רוצה לספר, להזכיר שיש את תואר פלוס, שזה ערוץ תוכן מיוחד באתר שלי, למי שרוצה לקחת את המסרים וההכוונות של תואר ולעבוד איתם ברובד יותר עמוק, כדי ליצור את השינויים שתואר מכוונים אליהם. אז יש בדברי ההסבר של הסרטון הזה לינק לתואר פלוס, תוכלו להיכנס, לראות במה מדובר ולהצטרף. זהו, עכשיו אני אכנס למדיטציה, ותואר התחילו לדבר. אם כך, שלום. אם כך, אנו מתחילים. מפגש נוסף. בדרך זו, באמצעי זה, לומר לכם מספר מילים. לומר מספר מילים על מי שאתם הופכים להיות, ועל תהפוכות המתרחשות בזמן זה, גם בעולם, אבל בעיקר בכם. שנה חדשה החלה, חודש חדש החל, ואתם חווים כבר תהפוכות, וכאלו עוד ימשיכו, חלקן חיצוניות, אבל רובן פנימיות. זה דבר מה אשר כדאי לצפות לו. אתם עשויים לפתע פתאום כמו להתעורר יום אחד בבוקר ולגלות שאתם אינכם אוהבים דברים מסוימים, או אולי רוצים דברים שונים מכפי שרציתם. אתם עשויים פתאום להרגיש אחרת, לחשוב אחרת, ביחס לאותם הדברים בדיוק שהיו חלק מחייכם. זה עשוי להפתיע אתכם, משום שהחוויה עשויה להיות פתאומית. אבל בדיעבד אתם עשויים לשים לב שזו תוצאה של תהליך איטי מדורג אשר הבשיל לאט לאט. לעתים זה היה נסתר מכם ולפתע פתאום זה כמו פרץ את גבולות התודעה והגיע אל הרובד המודע ואתם לפתע פתאום חווים את עצמכם אחרת. אחדו כי זה איננו באמת בפתאומיות. אנו מציעים לכם ככל האפשר לכבד זאת. וללכת עם זה, להסכים להשתנות, לגלות מה מתוך כל זה הוא נכון למי שאתם הופכים להיות, ולראות כיצד אתם יכולים לתמוך בעצמכם ולממש את הרצונות והרגשות והאהבות החדשות. אנו מוסרים מסר זה בזמן שמדינה זו נכנסת למעצור עמוק יותר, והדברים קשורים זה בזה. ממובנים רבים עליכם להעמיק את הקשר פנימה, להיות יותר עם עצמכם, כדי לזהות יותר בבהירות מי אתם כעת ומי אתם הופכים להיות, מה אתם צריכים, מה אתם מרגישים ומה משתנה. זה עשוי להיות זמן מאתגר עבור חלק מכם, שכן הרגשות אשר עשויים לעלות יכולים להיות קשים. אתם לפתע פתאום מרגישים חוסר אונים כפי שלא הרגשתם, אתם לא מצליחים כפי שהצלחתם, אתם לא חזקים כפי שהייתם. וזה לרוב גורם לכם לחשוב ולהרגיש שאתם פחות ראויים לאהבה משום שאתם כך. לכן פעמים רבות בני אדם במצבים שכאלה יוצרים מרחק והתנגדות ודחייה כאשר אהבה מופיעה. ואנו מבקשים להזכיר זאת במסר הזה ולומר לכם שאתם אהובים בכל מקרה. ואהבה נמצאת בכל מקרה, ונמצאת כבר עכשיו, עוטפת אתכם, נמצאת איתכם, בדיוק כפי שאתם. אז הזכימו לאהבה על כל צורותיה כאשר היא מופיעה במציאות שלכם, אתם ראויים לה גם כשאתם לא מצליחים כפי שאתם רגילים להצליח, ואינכם חזקים כפי שאתם רגילים להיות. הזכימו להיות אהובים, בהחלט. זה יעזור לכם מאוד. זהו חלק מהשינוי אשר זמנים אלו מאפשרים לשנות תפיסות ישנות
הגדרות וציפיות שלפיהם אתם אומרים אני ראוי או לא ראוי, ראויה או לא ראויה לאהבה. אבל האהבה רואה אתכם כראויים תמיד. האם אתם מסכימים לאמץ ולהעמיק תפיסה זו בתוך עצמכם? אז אלו המילים שלנו לפעם זו. שמחנו. אם כך שלום. בהחלט. בהחלט. טוב, אהבה זה שם המשחק החדש. לא שזה חדש, אבל תואר דיברו על זה הרבה בתקשור שהיה שבוע שעבר, שפתח את השנה החדשה, ואני רואה שמדברים על זה גם היום, זה מאוד משמעותי. אני שמח שהם עושים את זה. זהו, תודה שצפיתם. אנחנו ניפגש גם בשבוע הבא. ביי ביי.